אוקיי, חזרנו אליכם. רגע, פשוט... או שלא אכלת. שוב התחלתי את הסרטון מחדש, בגלל זה אני הייתי AFK. לא נראה לי, לא יודע מה יקרה פה. את זה נשאיר. אוקיי, יאללה. זה מינוס גדול. איך רובי? תגיד לי, איך? אם אנחנו כל כך עושים טאץ'. לא בטוח, יש לה כחולים. אמקס זומבי! עם המכנסי דיימונד, הוא היה אדום, אולי הוא נשאר בו לאדום. אולי הוא נשאר בו בלי חיים, אני רוצה את המכנס דיימונד ואז אני אהיה אופי. אתה תהיה כמשהו דיימונד. כן? אדום? הירוקים והאדומים קרובים אחד לשני, יש סיכוי ש... חכה רגע, תחכה לנו. רגע, הנה. אני רואה ירוק סקייטון. בא אליו. לא יודע אם אני באה אליו. נראה לי אני באה אליו. בוא לאדום. אם הוא מת, אם הזומבי מת, what? אוקיי, כחול הולך אליו. כחול אחד? כן, אחד. או עליו. זה גרוע. זומבי בכלל לא מקס, ובא לי לאדום. יורים בי. סקייטון, אוקיי, כחול פה. אוקיי, תעלה לסולמות. תצילו. אוקיי, גדול. הלכתי. מה הקיטים שלהם? מצטער בריין משהו. יורים בך. הנה המק זומבי. כן, באמת. שלושתנו יכולים עליו. הקה שלו בסוף מעלה רק 3 לבבות, כאילו 6 HP. עולה? יש לי יתרון עליו. אין לי כל כך גובה, יש לי יתרון עליו, גובה. אם היה לו גם גובה מדיימונד. יואו, אין חיים. לא, אני לא שותה את הסיכוי. הנה, הוא גם פה. אז מה אתה תקוע איתי? חשבתי שכאילו שאפשר לעלות. הוא בורח. בוא, שלא נהיה באוויר, ירו בי. במי? יואו, איזה גלה! אני לא מאמין. במי פגעת? בכחול? לא, באדום הזה. נו, אז... ימות כבר. עוד פגיעה. אתה הולך לזומבי? איפה אתה? אין אתה. מה אם אין לנו כחולים, לא? לא יודע. מה עם הירוק בכלל? לא קשור. כן. תכף זה לא של... דגים. לא, דגים יש לי 9, אבל יש לי מלא אוכלים. כן, גם לי יש לי... לא, בעצם אין לי הרבה. יש לי חצי סטאק סטייקים, 17 סטאק ברד. 17 ברד, לא סטאק. אוקיי. אז אנחנו נצטרך... אוקיי, אני רואה את הכחולים רוצים אחרי הירוק, הוא מקס כאילו... זהו. מי הרבי? האדום. איפה? איזה מניאק. שעמוד כבר. הוא בבייס האדום, אוקיי. ממש טוב. איך בא לי לעשות איתו חור? לשתות השיפוי בדיוק, לרדת אליו. רגע, חכי גם לשני, איפה הוא? אין לי מושג. איך בא לי לרדת היום לאנשהו? לשחק כדורגל משהו? נמרן, רוצה לבוא אליי? לא, אמרתי לך יש בקבוצה. נכון. יואו, איזה משחק. כן. לא היה לך בחיים משחק כזה, לא, היה לי כמה משחקים שהייתי קרוב למשחק הזה, אבל בחלק... קרוב למשחק הזה. הנה אדום, ראיתי אותו. הוא בכלל תמיד. אני יודע, אני רואה אותו. טוב, שילחם עם הירוקים, למה אני לא אתן לו את זה?
בוא למית, בוא נפרק קצת את הירוקים. מה, הם אירובריינים? בוא אחד. אולין! אתה עולה? תעלה. מהר. כן. בא אליי כזה, הפחיד אותי. אוי. קבע לי עכשיו להיות עם האנדרמן שלי. עשיתו במשחק הבא. הרגו את הירוק וגם כחול מת. 3 על 1. אם באחד הזה עושה לנו קלאץ'. בוא נלך בואי ללכת לאירוברן. למה הגולם הזה מפחיד אותי, מעצבן אותי יותר מדי. איזה פגיעה! שמעתי את הרעש. יש לי 10 חצים. יש לי 21. רוצה קצת? קח 5. יש, נראה לי שהוא עולה. שאלה, למה לא? הוא בסקייבז. למה כמעט שתית? כחול בא. האירובריין בא, למה לא שעבור? כחול מעצבן? מה זה? יש לו הקים של בואו מה? איפה הכחול השני? האירובריין, רגע, איפה הוא? אוקיי, 12 מטר. כן. משהו מתחתנו. 9 מטר ממני. הוא פה! תיפול, תשתה. אין לי. אני בורח. אני מת. ניסיון מהמפקיר. אין לי חיים. צריך עזרה? ברור. אני לא. תגידי אם הוא רודף אחריי. לא איזה, האירובן נותר לנו. HP 1. תפרק אותו עם קשת. שיט, לא מאמן, אני גם כמעט פגעתי בו. וואי, שתיתי את השיקוי האחרון שלי, היה לי 3 לבבות. יאללה, מימרן! אנחנו עושים כל כך קאמבק, תראה. יאללה, מימרן, מה, אנחנו צריכים את זה? לא מאמין. איזה משחק, לא היה לך כזה, כן, באמת שלא היה לי. רגע, הגולם מת או נשאר? או ששתי האירובריינים מתו? לא יודע. אני רק יודע שכחול מתרחק. קלאץ'. אתה בא לרשום בשעות קלאץ'? לא, בוא נרשום בשעות את הגבולית שלנו. כן, אבל נראה לי השתמשנו כבר בשעות, לא? השתמשנו כבר בשעות, לא? כן, תרשום אתה. שעות, אולין שיט, כמעט נפלתי פה. רשמתי. טוב. Yes, good. בוא לכחול. כחול נראה לי. אז רגע, הסקילטון מת, אין סקילטון. זה טוב. אוכל זה ארוך. חרב דיימונד, רוצה? כן, טובי. למה לא? אני אומר שעדיין לא היה לי חרב דיימונד. לקחתי את הכל, רק לא את החרב דיימונד. לקחתי, כך, זרקתי פה. לקחתי את הכל, רק לא את החרב דיימונד. יאללה, מירן, איזה טובים אנחנו, יאללה. הולכים להרוג אותם. לא, נו, זרקתי את החרב. וואו. בסוף שזה קורה. הכחול והאדום באותו מרחק, אותו כמות עצבן ואותו... נראה לי ששניהם במכרה. אוי, מקס אירובן במכרה. הכחול? לא, הוא צהוב בכלל. גם מקרוב אלינו. הכחול. אני חושב שראיתי אותו כי היה לי את הלאג הזה שאני לא רואה שום בלוקים. הכחול פה. או לא, הוא שתה את השיקוי, אל תרד אליו. הוא גולם. אל תרד אליו, הוא שתה את השיקוי. טוב, אני יורד אליו, מימרן תעזור לי, אוקיי? אני יכול למות מזה. אנחנו כל כך מנצחים אותו. הוא הורג אותי. יש! הצלתי אותך? 3.5 בבות. יש לך מזל. יאללה, איזה סרטון. כל כך מעלה אותו. זה מזל שצילמתי, כן. רואי לדרג. הנה אדום, הוא יצא משם! הוא הורג אותי. אני הורג אותו נראה לי. אין לו חיים, 20 HP. הצילו. הורג אותי, לא! ניצחתי! איזה משחק! איזה קלאץ'! איזה קלאץ'!
טוב, תודה מאוד שצפיתם. 613. 968, אוקיי? מכנסי דמון זרוקים, אוקיי? תודה ג'י. רבה שצפיתם. לייק וסאב. אם אתם רוצים לשחק, תרשמו את הסקייפ. ראיתם איזה משחק? אתם יודעים שאנחנו לא נובים. אנחנו מקווים שככה יהיו כל המשחקים הבאים שלנו. אז ביי בינתיים. ממרון, אתה רוצה להגיד משהו? לא. טוב, אז יאללה, ביי. ביי.